כשאנחנו אומרים בתפילה, ותן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה, ורווה פני תבל, וסבא את העולם כולו מטווח, מול ידינו מברכותיך, ומאושר מתנות ידיך. כמה זה? מה זה אושר מתנות ידיך? אז קצת מספרים אני אספתי בשביל שנתבונן במילים, מה זה? כל שנה צומח בעולם, הקדוש ברוך הוא מצמיח מן האדמה, 350 מיליון טון תפוחי אדמה. מיליון טון. טון זה 1,000 קילו. 350 מיליון טון. מספר כזה, סויה. 350 מיליון טון סויה. כפול מזה, 770 מיליון טון חיטים, ובערך 700 מיליון טון אורז. אתם מבינים את המספרים? כן? יש מיליארד טון, יותר ממיליארד טון תירס. הפכו את זה לקילו, זה 1,000 מיליארד קילו תירס. הפכו את זה לגרגירים, זה 1,000,000,000,000 גרגירי תירס. כל אחד בנוי מדויק, עם כל הוויטמינים שלו, והחלבונים, והכל. תחשבו, כל שנה צומח ככה תירס, ואורז, וחיטה, ושעורה. שכחנו שעורה, 100 מיליון טון. ודברים אחרים, וגפנים, ותפוזים, ותפוחים, ברכת השם. את זה הגשם מצמיח. זה טוב השם, סבא את העולם כולו מטובך. זה מה שאתה אומרים, ברך השם הלכנו את השנה הזאת, את כל מיני תבואתה לטובה, כל המינים של התבואה, כל המינים של הצמחים, השם ברחמיו הרבים, ממש. משיב הרוח, מוריד הגשם, מחלקל חיים בחסד. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, בחן, בחסד וברחמים רבים. זה השפע, תחשבו על זה בברכת המזון, תחשבו על זה בתפילה, תחשבו על זה בברכת השנים. יש הרבה הזדמנות לחשוב. סתם אתה הולך בדרך, יורד גשם, תחשוב מה הגשם הזה עושה לעולם. איזה טוב, איזה ברכה, איזה חיים, איזה שפע. לא נדבר על העננים, זה כבר... יהי רצון שנזכה לראות את טוב השם, להודות להשם, לרקוד להשם, לשיר להשם, לשמוח להשם יתברך. אמן.